ימים אחרונים למבצע, 64% הנחה באופטיקה הדרים. מהו שלא תפססו. תצטרפו ללשכת המסחר, תל אביב והמרכז, ארגון הגג של המגזר העסקי החופשי בישראל. שלום, כאן עורך דין אוריאל לין, נשיא הלשכה. אני מזמין אתכם לחנות מהזדמנות עסקיות, מפגשים עם משלחות בחוץ לארץ, ייעוץ משפטי, יחסי עבודה, מכס ותקינה, חשיפה למכרזי פרימיום ועוד שירותים רבים. כוכבית 3230. 22 במאי,